שלום. שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. אני לירז. אני לירז. אני רסטי. זה סער. סער. ובאנו לדבר איתכם על נושא מאוד קרוב. מאוד קרוב. איך אנחנו אומרים להם את זה? אין מצב להיות רציני. מה הולך יאו כאן סטאט בוי, אח שלי רצתי ואנחנו נמצאים באולפנים של מקום לכולם. טוני, פרוש את התוך איזה פריים, שירו אותך קצת. בוא. שירו קצת מצלמה, אחי. אחי, תסגיר איך אני נראה, אחי. בסדר, שירו את המצלמה, אחי, זה טוני, הוא גם פה איתנו. כן, זה טוני. בקיצור... אתה כרגע מסתיר אותי בדיוק, אני... זהו? זה טוני. בקיצור, כמו שאמרתי לכם, שמים לנו תחת, החלטנו שיש לכם 15 דקות להגיד מה שאתם רוצים בפייסבוק, וזה הולך להיכנס עכשיו לפרי סטייל לייב. נגמרו ה-15 דקות לפני 6 דקות. לא עשינו חזרות. זה לא שישבנו בדיוק על השעון ותכננו שזה 15 דקות וסטטיק אמר סטופ, פה 15 דקות עברו. זה פשוט כי הגזמתם בתגובות. האמת שכן. האמת שעדיין יש תגובות. אנשים, אני רוצה גם. טוב, זה נגמר. בקיצור, עפים על זה? יאללה אחי. בוא נראה אם אני מסוגל. תשמעו, אני אומר לכם, זה הולך להיות, זה טייק אחד ולא יהיה עוד טייקים. אז אם זה לא יוצא, אין מה. רגע, אני בגדר שופט, אני אשפוט אם זה יצא טוב או לא, אני פשוט אגיד כן או לא, אוקיי? עובר או לא? מוכנים? סבבה, כן, מוכנים. סטטיק. כבוד לבינתיים, אני הגשתי את הסטטוס הזה 5-2, מחשבים על 2-20, אתם יודעים מה קוראים, דברים קורים, מילים חרוזים, הכל מתקשרים, אז בקיצור רצינו בגדול לראות אם אני יכול לשיר על כל דבר, אז אני מתחיל בתרנגול. אני לא מבין מה זה קשור למשהו בכלל, רשום שם גם סטטיק, זה אני, זה החשמל אבל הוא רשם סטי סמכים, למה? לא ממש יודע, אולי הוא אוהב דמה. יש כאן עוד דברים שאני ממש צריך להגיד, כמו שזוהר בוזגלו הוא חתיך והוא ייכנס לקבוצה הסודית. אני לא בטוח בזה בשיט, אבל אני אצטער, זה מה שכתוב, אור דיבור. עכשיו אני בועט לשעה כמו ליברפול, משעמם לי מאוד לדבר על ברסה. לא יודע למה ליברפול וברסה, ברסה לא יודע מה קרה, זאת שנייה אני חוזר בחזרה. בקיצור, כולם על הזין, אלון דלוקו, היה איתו ויין, ביג מלך של הביג דרון, כמו נתיב נגר המלך, הוא רשם את זה. סתום, אתה לא, סתם אתה כן, היי, יש כאן גם את אחת אמבה, וגם את יאבה יפה, ועוד כל מיני דברים שהם חושבים שנייה, אני קולט את זה. מה זה הסימן עם העין? זה מדבר על דברים שהשדים מדברים עליהם בינתיים. אתה לא רוצה לדעת, אתה תבחר לא לשמוע, כי אחרת אתה צריך לבלוע את כל הרוח כמו דג נחש. שיט, זה משהו חדש, צמחונים עוד השתלטו על העולם, מורגש. במיוחד אם כולנו היינו עשויים מגזר, ואז בעצם הם היו אוכלים את כולנו, זה לא בסדר דן. אוקיי, שנייה, אני זובן. מה עוד גדול? אתה דבוק? דבוק? אוקיי. מפל סטורי זה משחק מחשב, שלפי מה ששון אומר הוא מגניב, לא כמו שאתה חושב. למרות שלדעתי זה קצת תלור, אבל אוכל זה הדבר הבא שפקים כתוב, אז אני אוכל אותם כאילו שהם עשויים מסינטה. אתה מבין? סטייל שלי אם לא תחליפת, סטייל שלי תברח אותו כאילו שהוא פיתה, ואז נאכל אותו בכיף. אם לא טעים לך, תחזיר לי. יש לי כאן במסתדה, והנה עדי הגיא גם הגיבה לי החמודה. נסע שאני אגיד את השם שלה על המלוק, כי אני בועט את זה לשעה כמו רונלדו ויסן. גרי יורובסקי, אז הצמחוני, כמו קמפיין לבורובסקי. סתם, אני צוחק, זה זכותי, אחרי הכל אז TIC. בקיצור שוב עולה אחרון, מישהו רשם לי שלום, ממה לבין עושים ללמד, לא יודע מה נשאר היום. אנשים קצת נצדקו, אבל זה לא משנה כי כל עוד הם לא יחשדו שאני פרש. מה רשום פה רצח, שאתה אוהב את הודיה אמיר לנצח. לא כל כך מכיר אותך, אבל ממי בכיף, אם זה מה שאת רוצה אז אני חוטף. 1 בשביל החבר'ה, 2 בשביל החבורה. רגע, לא. נגמר לך הזמן, אחי, נגמר לך הזמן. אבל יש עוד. לא טוב. אני חושב שאתה אומן מצוין, אני חושב שיש לך את זה, אני חושב שאתה טוב, אבל זה לא מספיק, זה לא טוב. תראה, אתה בסדר. בסך הכל אתה טוב. אני חייב להם, אחי. אמרתי 15 דקות, יש לכם את כל ה-15 דקות. איפה הייתי בכלל? אבל לא הייתי, גם אני רוצה לשחק בסדר.
אוקיי, אני חוזר, מצטער שעצרתי, שבגלל שרסתי, התחיל לעשות פיגוי של צדי צרפתי, לא יודע למה נדפקתי, בשנייה חוזר למשחק, ושוב עזרתי, יש כאן מפולשים בפירמידות, משהו פרעו, הם מבינים את הפלואו, שיבואו כל פעם, הלייבל של לוקו ו-69 זה רק של 69, קוראים לזה CNI, נקסט. אוקיי, נראה לי טוב דיחקתי עוד פעם מישהו רושמת את עצמה זאת שקה פנציקה ויש מישהו שרצתה ניני, אני לא יודע מה זה אומר, סטטיק אני לא מבין, שיט היא זורקת כולם לזבת וכשאנחנו יודעים קשה חוסכים כל שקר וזהו נגמר הזמן, אז יאללה אם רסט רוצה עוד ביט, אני מוכן, סוואגה יאללה, 15 דקות תכניס אותם לאיזה משהו דנסול כזה יש לנו דיבור הדנסול, כן, דיבור הדנסול. אני מאמין שצריכתי לעשות את זה, אתה דפוק. זה הקלטה. תן לי לנשום. לא, אל תעצור את ההקלטה. וגם את זה רואים בהקלטה. גם את זה רואים בהקלטה, אל תעצור. גם את זה. אתה מדלג עם המצלמה, אחי, כאלה. בסדר, לא עושים את זה. לא מדלג, שמונה, מפגר. קיצור, בכוונה אגב לא עצרנו אותו כדי שתראו שזה one take ולא היה פה המשחקים המצלמים. לא, מצלמים. וגם את זה אגב. מי זה? מי? הוא לא יכול לדבר, הוא מצלם עכשיו. למה? כי מצלמים. ממי, אני מצלם. תראה, גם את זה יראו. די, אין עוד טייקים, די. השיחה הזאת נגמרה. עוד כמה דקות אני אחזור אליו. עכשיו אתם בכלל יודעים שאין לו שום דבר מויה. וואי. וזה לא יעצור. זה קאמר. מי זה? איגור. איגור קאמר? כן. תתקשר להם באמצע פריסטייל בספורט. ראש העיר של קריית אתא? חבר, אני נותן פזמון ואתה נכנס, אתה מוכן? יאללה, סע. היי, אז הנה רסי וסטארט-בוי המתחרים צוחקים לו אוי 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 לא יודעים מה לעשות כי בינתיים על המייק הם עושים בושות עוד פעם רסי וסטארט-בוי המתחרים צוחקים לו אוי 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 לא יודעים מה לעשות אז יאללה קח את זה, תן עוד שוב אני באתי מאפס על בסוואגה כאן באולפן של מקום לכולם עם סטטיק בום שקלקה בום מה קרה אני נכנס עכשיו בפול עוצמה תגיד לי מה נסגר איתך אתה יושב לי באולפן אחי צוחק עליי שעה זה לא נראה לי הגיוני אני לא מחכה שום דבר ולא יוצא לי צרפתי ובטח שלא אחי זה לא הכי טבעי שיש לי אני פשוט נכנס עכשיו לזה מתמזג לי בבום שקלקה כאן ביט של דנסל סטטיק אז הנה רסי וסטארט-בוי המתחרים אומרים לו אוי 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 לא יודעים מה לעשות כי בינתיים על המייק הם כבר עושים בושות אז הנה רסי וסטארט-בוי המתחרים אומרים לי אוי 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 לא יודעים מה לעשות כי בינתיים ומי להיכנס תופס את המותק עכשיו אני מרסק אני לא יודע אפילו למה אני אף פעם לא פסק גם עם עיניים עצומות או שעיניים שפקוחות או בקיצור אני יכול להוכיח שיש לך הכל דרך איפה היא עובדת ומה היא אוהבת ולמה כל היום הזן בו היא חושבת כולה רוצה את רוקדת לי את הלוקו וויין שיט למה אני בכלל את הדיבור עוד מעט הביט ייגמר אז אסור להמשיך ככה צריך אני לא מלך אתה לא מלך אבל כל אחד נסיכים אסטרסי וסטארט-בוי אנחנו נגבר אוי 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 לא יודעים מה לעשות כי בינתיים על המייק הם עושים בושות שלי, שיחקנו אותה, עמדנו בלוח זמנים, בלוז ועכשיו עברת, זה היה טוב, זה היה מצוין. עכשיו פיפי עכשיו אחי שעה אתה לא נותן לי לא. בתנאי אחי שאני אקח את הבקבוק הזה אחי ואני אעשה לך באוזן ככה במשך הרבה זמן ואז כולם את הבקבוקים כולם פה אין להם, יש להם ציוד יקר אבל הם מפגרים, אני הולך הביתה שיהיה יום טוב אני גם הולך הביתה, זהו הלכתי הביתה